Co ma? Talerz, śliby w kasie. לא, זה איך הם רגילים. עכשיו אני חושבת שאנחנו נשמע נציג של משרד הרווחה. מי ידבר? ממשרדי ממשלה רוצה לדבר? משרדי ממשלה, מי רוצה לדבר? אפילו מבקר המדינה לא יכול לטפל בדבר כזה. צריך ועדת חקירה פה לכל העניין הזה. סליחה. מי רוצה לדבר בשם של משרד המשפטים? משרד ראש הממשלה, משרד הבריאות. אין. בבקשה, אז עכשיו... גברתי, היושבת ראש, אנחנו שומעים פה דברים ושקרים, ואת כיושבת ראש, את לא נותנת לדבר הזה סייג. אמר יושב ראש ועדה, אני לא נתתי לך זכות הדיבור. אני באמת לא אמיתיים. תוציאו ועדה ואני אצא. תוציאו בבקשה. הדברים אמיתיים, יש לכם בעיה עם האמת. La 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 la